שיעור. במה זכה רבי שמעון בר יוחאי למדרגתו העליונה לעילא לעילא מן הכל? זה לא קשה לדעת. הרי כתוב ש24,000 תלמידים היו לו לרבי עקיבא, וכולם מקטו מפסח לעצרת, מפני שלא נהגו כבוד זה לזה. כמובן לא בדרגה שלנו, בדרגה עילאית שנדרשת מגדולי הדור, כמו שהסברנו ביום של פתיחת הזמן. אז אני מביא, אחר כך היו לו 5 תלמידים, ביניהם רבי שמעון חי, שהצילו את כלל ישראל. אז אני מבין שזה בגלל שנהגו כבוד זה לזה. כמובן, לא במדרגה שלנו, אלא במדרגה עילאית. והדברים מבוארים בספר הזוהר עצמו, אחרי הרבה מאוד הקדמות. ההקדמה הראשונה אומרת על ההיא מילה, זה בפרשת כי תישא, דף קופצדי. חטא העגל, חטא העגל, חטא נורא ואיום, והוא מבחן לאהבת ישראל. אם מישהו כולו מחמדים וחיכו ממתקים, זה לא חוכמה שאוהבים אותו, אבל חטא העגל זה נורא. על ההיא מילה דאחמה הראה קודשה ברוך הוא למשה בגין, הקדוש ברוך הוא אמר משהו למשה רבנו, שהוא לא רוצה לחלות את עם ישראל. בגין דף על גב די ישראל חבין, חוטים, קמה, בכל דרה ודרה, לא באין, לא באה, הוא לא רוצה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה. מן דיימה עליו דלתורים. הוא לא רוצה שמישהו יגיד קטרוג על עם ישראל. מן הלכתיב, תחילה דיבר השם. למה? הוא כמו המילה, הסברנו למה. עלדה, והיה מספר בני ישראל ככל הים. הוא בגין דה בריחלון, ברכמה ברכן, ועוד הרבה ברכות. הדרה בתיופתא, ובירר כדי שאחזיר בתשובה. כל הברכות שהשם אמר על עם ישראל זה כדי להחזיר בתשובה. לטבלון לגבי אבון דבישמיה, ולא עדי מתאמן, והוא לא זז משם. הושע, עד הקודשה בריחו מחל על חוויו.
ויתנקיעו כמי, נתנקו לפניו. זה הושע, אליהו. וישב תחת הרותם. מה אכפת לי אם זה רותם, לא רותם? אמר לקדוש ברוך הוא, איתה תחדה, אישה אחת, שדחת לו לישראל ודבורה שמה. שלחת להם ישראל דבורה, הנביאה. דכתיב יושבת תחת תומר. תומר דהו רותם. ועד רעת לון למותה, ויחזירה אותם בתשובה. דכתיב עד שקמתי דבורה, ואנה עלית ביניו. אני נכנסתי ביניהם, ואחרזתי את קמיו, והכרזתי, דיברתי, ולא יכין לה, אני לא מצליח להחזיר אותם בתשובה. עד ההווייתי, בעוד שהוא יושב שם, התגלה עליה קודשי הבריחו, אמר לי, מה לך פה אליהו? בקדמית כאבת מקטרג, הוא מקנה על ברית. בהתחלה היית מקטרג, הוא מקנה על הברית. פנחס, זמרי בן סלו. אז, מדחמינה בך, וקנית עליו ההוא ברית, כיוון שראיתי שאתה מקנה לברית, נטלית לב וראו דמשה וריבנה לך. לקחתי אותה ברצונו, הסכמתו של משה רבינו, ונתתי לך, אתה אחראי. הנה אני נותן לך את בריתי שלום, אתה אחראי על הברית, על הקדושה, אתה אחראי. השתה דיו דילך, עכשיו התפקיד הזה הוא שלך. לא יתרזה לך לקטרג האלוהי. לא ראוי לך לקטרג עליהם. כי הוא קטרג. מה הוא קטרג? אמר, אני מדבר וזה לא עוזר. דבורה, זה עזר, אני לא עוזר. לא יתרזה לך, לא ראוי לך לדבר, לקטרג עליהם. אבל לך למשבק כינוי אלה, תעזוב את העדיף. תעזוב כי נתחה לי, אם אני רוצה אני יודע לקנה. כמה מקדמית עבדי לי, בהתחלה זה היה שלי. ונתתי לך, שבק נעלה לידך, תעביר את התפקיד למישהו אחר. ולא קטריג נאו אליי, אל תקטריג עליכם. מה לך פה? מה היא פה? ברית קיימה פה. מה פה כאילו כתוב מה פה? כיוון זה לא באת לשבקלי, אתה לא רוצה לעזוב. פומה חיתברה באתר דהו פומה. פה יחזור ויברה פה אחר, נעביר לפה אחר. לא בשביל זה משתמשים בפה. טוב. אמר לי, הוא בא אל משה רבינו, אמר לי משה, לטענתי אחי לקבלה מיני, אתה לא רוצה לקבל ממני בחזרה את הברית. אני לא יכול לתת לך את התפקיד הזה לכאן אל הברית, כי אתה מקטרג על ישראל. אתה לא מקבל. אלא זי לינקו ידי ישראל, לך לתינוקות, ומאינון תרווח. מהם תרוויח את הברית, וינון יהווה לכם, ייתנו לך. וכך הוא עביד, כך הוא עושה. הוא בא לברית מילה. אתה רואה? התינוקות עושים ברית. כמה טיב הוא עביד קודשא בריך הוא בכל דרה ודרה לישראל. כמה טוב עושה הקדוש ברוך הוא לישראל בכל דור ודור. תחזי מה דכתיב. ואשלח לפניך את משה, אהרון ומרים, אני מדלג. עכשיו לעניין שלנו. אמר רבי יוסי, לאו אבא אבא רחמן על בנוי קודשא בריך הוא. אין אבא רחמן בעולם כמו הקדוש ברוך הוא. הוא קראו, דכתיב, ולא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב. כל דבר טוב שהשם יבטיח הוא מקיים.
מגיע לנו, הוא לא מגיע לנו, הוא מקיים, הוא לא עושה עניינים. תחזי, רחמנות דילה, תראה את הרחמנות שלו. אילו אמר לא נפל דבר אחד מכל דברו, לא הטוב, לכל דברו, ולא יתיר, קטסטרופה. כלומר, גם דבר רע שהוא אמר. אז תראה איזה דברים רעים יש בפרשת בחוקותיי, פרשת כי תבוא, נורא. נוח לו על מה זה לא יתברא. יותר טוב שהעולם לא יתברא. אבל מי דאמר, מכל דברו הטוב, והפיק ביש לאחורה, הוא דחה את הרע אחורה, זה היה מילה דביש, לא בעיני מבד. דבר רע, הוא כן יורד מזה. ואף על גם, חוזרים עכשיו לחטא העגל. דאגזים דברים רצועה. כי הקדוש ברוך הוא אמר, אכלה, אני אכלי ואכלם. אז זה מילתא בישא. איך הוא אמר דבר כזה? לכלות את עם ישראל. אף אגב דאגזים. הקדוש ברוך הוא הגזים כדי להפחיד. והרים רצועה, הרים רצועה, אתה האימא, בא האימא, השכינה, והתקפת בדרועי ימינה, תפסה את זרועו הימני של הקדוש ברוך הוא, וקם קיום, רצועה בקיומה, והרצועה נשארה עומדת באוויר, ולא נחית לטטה, לא ירדה למטה, ולא התאבית, ולא נעשה זה. כלומר, משה רבינו עצר את היד השכינה. אז יש, זה המשל. האבא כועס על הבן, מרים רצועה להכות אותו, והאמא עוצרת את היד. והבן נושם. הוא רק לא יודע דבר אחד. בגין זה בעת אחת אהבות דרוויו, הם היו בעצה אחת. זה מתוכנן. האבא לא רוצה להוריד את הרצועה. הוא רוצה להפחיד. אז הוא מרים את הרצועה, והאם עוצרת את הרצועה. אי הוא דאגזים, ואי היא דאחידת בימיני, אחזה ימינו. והיא תימא מנהלן, מנהי לך החידוש הזה? ממילה דהי בהתגליה, בדבר שהוא גלוי, כי זה סוד, עכשיו יגיד לך גלוי. נכתיב לרד כי שחית עמך, אכלם כרגע, שרי לרמה רצועה, הקדוש ברוך הוא הרים את הרצועה, ומשה דולא הווה ידע אורך דאימה. משה רבינו לא ידע דרכו של האם, השכינה לעצור, הוא לא למד את מה שכתוב פה בספר הזוהר. אז הוא חשב שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד את הרצועה. איך הוא יכול לדעת? שתיק. כיוון דחמה קודשה בריחו כך, הוא ראה הקדוש ברוך הוא שמשה רבינו שותק ולא עוצר את היד. אין קידלה. הוא רמז לו. הוא בטש בי. היכה בו. כמו שאומרים למישהו. ואמר, ואתה הניחה לי, הניחה לי. מי שאומר הניחה לי, זה אומר שהוא לא רוצה שיניחו לו. הניחה לי. מיד ארגיש משה ואחיד בדרועי דקודשא בריחו, דכתיב זכור לאברהם, דרועי ימינה, ובגין כך לא נחית רצועה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מוריד את היד, והשכינה עוצרת. והקדוש ברוך הוא, ומשה רבינו לידע את זה, לכן הוא שתק, אז הקדוש ברוך הוא רמז לו, הניחה לי, אז הוא עצר את היד. והיא תימה. אימא, האימא, כנסת ישראל, השכינה, דאי היא רגילה, לאחדה ברצועה דמלכה, ענבת. איפה היא הייתה? למה צריך משה רבינו? למה השכינה לא עצרה?
דשבקת מילה למשה, השאיר את הדבר למשה. שאילנה, שאלנו את השאלה בבית המדרש, ואמנה, ואמרנו, ולא ידענה ברירה דמילה. לא ידענו לענות. עד נהווה כמי דבוצינה קדישה, עד שנבוא לפני בוצינה קדישה, זה רבי שמעון בר יוחאי, הנר הקדוש. כלומר, אנחנו לא יודעים, תשובה לשאלה הזאת, נלך לשאול את רבי שמעון בר יוחאי. קדעתו לכמי דרבי שמעון, כשהם הגיעו לרבי שמעון, חמה בנפי הוא סימן, הוא ראה על פניהם סימן, זאת אומרת, הוא מיד ניחש מה הם רוצים לשאול, עוד לפני שפתרו את הפה. ככה זה גאונים, יודעים מה שמישהו רוצה לשאול, אבל בי שמקשיבים בסבלנות, אבל יודעים. זה היה איש אחד, הגיע לוילנה, עשה לפגוש את הגאון מוילנה. אמרו לה, הגאון מוילנה, אין לו זמן לפגישות. אבל ראו שהוא תלמיד חכם גדול. היה שם עיוור שהיה חוזר על כל השס בעל פה. והוא תיקן לו רש"י אחד. אז הוא ראה שהוא תלמיד חכם. אמר, אתן לך סוד. הגאון מוילנה הולך למקווה יום שישי בשעה פלונית. מהעגלה עד המקווה יש 10 מטר. תוכל לשאול. עשה אמבוש, ירד הגאון מוילנה ואמר לו, התוספות בא במציאות זין. הגאון מוילנה כבר הבין מה הוא רוצה לשאול. אמר לו, התירוץ, פה, פה ופה, ונכנס למקווה. המקום הראשון הוא פתח, הבין, המקום השני בקושי, המקום השלישי בכלל לא הבין. איך זה מתייחס? אבל מיד הוא ידע. אז רבי שמעון בר יוחאי כבר ידע, עוד לפני שפתרו את הפה, מה הם רוצים לשאול. אמר, אולו, כנסו, בני קדישין, אולו, רחימין דמלכה, אהובי המלך, אולו, רחימין דילה, אהובים שלי, אולו, רחימין, אילן באילן, אלה באלה, שאוהבים אלה את אלה. ואמר רבי אבא, רבי אבא תמיד הוא עורך, הוא מכניס דבריו. כל אילן חבריה, דלא רחימין אילן באילן, שלא אהבו אחד את השני, הסתלקו מעלמה עד לא מתה זמניו, עד שלא הגיע זמנם. כל חברה היה ביומי דרבי שמעון, אבל כל התלמידים בימי רבי שמעון בר יוחאי רחימו אהבה דנפשה ורוחה הווה ביניו, אהבת נפש ורוח, נפשית, רוחנית, ובגין כך, בדרה דרבי שמעון, בהתגלה יהבה. ולכן, בדורו של רבי שמעון, הסודות היו בגלוי. דהבה אמר רבי שמעון, כל חבריה דולא רחמין אילן לאילן, גרמין דולא להך בורח משאר. הם גורמים לא ללכת בדרך ישרה. ועוד דאב דין פגימו בה, דאורייתא רחימו ואחווה וקשות איתבה. שרי התורה יש בה אהבה ואחווה ואמת. איפה זה כתוב בתורה? כתוב בתורה, אברהם רחים ליצרק, יצרק לאברהם, מתחבקן דה בדה, יעקב
תרוויו אחידן בי. שניהם תופסים אותו, מחבקים אותו. בריחים ובאהבה. יהבין רוחיו דה בדה. חבריה כאהו דוגמה, יצטרכו. חברות, כמו הדוגמה הזאת, זה מה שצריך. ולא למעבד פגימו. כיוון דחמה סימן בנפיו. כיוון שהוא ראה סימן בפניהם. איזה סימן? שהם אוהבים אחד את השני. והם אוהבים את עם ישראל. וכל השאלה הייתה שאלה על אהבת עם ישראל. וזה רואים בפנים של אדם אם הוא אוהב. ואמר לו נחי. לכן הוא אמר להם את זה. אמרו לה, ודאי, רוח גונבואה שרה על בוצין הקדישה. ודאי רוח הקודש שורה על המאור הקדוש. ואחי יצטרך לנו למידע. וזה היינו צריכים לדעת. כלומר, מה, לבד לא הבנו שיש לו רוח הקודש, והוא יודע לבד על הפנים שלנו מה מטריד אותנו. אבל תסרי. באשר לקושייה שהטרידה אותם, זה יותר מאוחר התשובה. אבל העיקר שאנחנו רואים שהגדלות של הדור הזה, כי הם אהבו אחד את השני. נכון. ולמדו מהקדוש ברוך הוא, אבל בלי שיש מחלוקת בין אשכנזים וספרדים. האם הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה רבה או אהבת עולם? זה סיבה ללכת מכות. אז בספר אורות כתוב, השם אוהב אותנו, איך כתוב שם? אהבה רבה ואהבת עולם. הוא מחמיר. גם נוסח ספרד, גם נוסח אשכנז. בסדר. מספק, מחמירים. גם אהבת עולם. זה אותו דבר. אם היא אהבת עולם, אז היא רבה. ואם היא רבה, היא אהבת עולם. לכן, הסודות, אומר רבי שמעון יוחאי, התגלו באותו דור בזכות אהבת ישראל, שזה אהבת כל כלל ישראל ואהבת אחד את השני בישיבה. כמו שאמרו על אדם אחד, שרואים את כל עם ישראל. אבל הוא לא אוהב את רב ישראל. כלומר, יהודי פלוני. הוא מופשט. גם אמרו על זה פעם על כומר אחד. שהוא אוהב את כל המין האנושי, אבל הוא לא אוהב אף בן אדם. צריך לאהוב את כל עם ישראל. על אף החטאים, עליו, עליו, עליו. וצריך לאהוב. כל אדם מישראל, כל אלה, אלה, אלה שנפגשים יום יום בישיבה. זוהר, קופצדי, ספר שמות, על חטא העגל. אבל פי שאנחנו לא רגילים.